בגן אתה רוצה להיות בכיתה א', בכיתה א', אתה רוצה להיות בכיתה י' ב', בי' ב', אתה רוצה להיות בצבא, בצבא אתה חולם על הטיול, בטיול אתה בתכנונים על הקריירה, בקריירה אתה מריח את החתונה, בחתונה אתה בפינטוזים על הילד הראשון, בראשון אתה בשאלה על השני, בשני אתה בתובנה שלא יהיה שלישי לפני דירת החלומות. בדירת החלומות אתה חושב על הירושה, וכשגמרת כבר לכתוב אותה, אתה בגריאטרי מצלצל לחברים שבקושי נשארו לברר קצת אינפו על בתי קברות קרובים. עם יד על הלב, האם אי אפשר לקרוא לתסריט הכל כך מוכר הזה, הפספוס הענק של החיים? כל מה שנבקש מכם זה רק לנסות להיות שלוש שניות. פשוט שלוש שניות כאן ועכשיו. אחת, שתיים, שלוש. יופי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם רק שאלה אחת. חסר לכם משהו? רק דבר אחד יפריע לכם לחוות את האושר, את השקט, את הנועם, המיינד, המוח. ישר יעיף אתכם ויגיד לכם, אבל אמור להיות לי. מכירים את זה? אמור. זה הגולש מספר אחד בעולם. שם פרטי, אמור. שם משפחה, להיות לי. אמור להיות לי. מי אמר לך שאמור להיות לך? איפה זה כתוב? במקום אמור להיות לי, אם רק היינו יכולים להיות כאן ועכשיו, בהווה, היינו חווים אפילו את הבורא.